פודקאסט C, מאחורי הקלעים של השירים, Backstage Secrets. אתם מאזינים למשדר פודקאסט עצמאי, אמיץ ואישי של הזמרת יוצרת, סי הימן. הצצה למאחורי הקלעים של השירים, האנשים, הצלילים והסיפורים שעשו את האלבום והתקופה הזו. הקשבתם קודם לצד א' של האלבום העשירי, שישה שירים והסיפורים שמאחוריהם, והנה, מגיע צד ב', שבע רצועות כמו שבע מתנות, שמחכות שתפתחו את הסרט שלהן ותיקחו אותן אחת אחת אל הלב שלכם. בשני לתשיעי יבקע לאוויר העולם, האלבום העשירי שלי. לעד יהיה תאריך יום הולדתו, שני לתשיעי 22. כדי להקשיב לו היום, אני לוקחת אתכם שוב, ברשותכם, לכמה קפיצות על ציר הזמן. שיר מספר 7, יום הולדתך היום. בוא נקנוב חצי שעה בחנות התקליטים הישנה, נחפש להקה שלא נמצא, ניקח אספרסו קצר בפינה, ואני לא מוצאת אותך. ימי הולדת תמיד הפכו לעניין סביבי, ולא כי רציתי או משכתי לכיוון. אני לא יודעת אם זה בגלל שאני בת מזל תאומים שנולדה ביוני, סוערת, צבעונית, נערת רוק לנצח, אוהבת חגיגות, מייצרת דרמות צבעוניות בעל כורחה, או בגלל שמאז הרשתות החברתיות באמת שהכל השתנה. אתה מוצא את עצמך עובד בלברך ולהיות מבורך. ולפעמים זה פשוט מוזר לחפש מישהו שאתה ממש רוצה בעצם לחבק אותו, ללכת איתו לאיבוד לרגע ברחוב, ובמקום זה אתה שם לו לב אדום על הקיר בפייסבוק ומעלה לו סטורי באינסטגרם. כשיצאו שלושת האלבומים הראשונים שלי, סי היימן ולהקה מקומית, התקליט השני, עובדים בכביש, 87, 89, שנים סוערות, היה לנו, לי וללהקה מקומית, מנהג מגונה שכזה, בימי הולדת וגם בימי שישי בבוקר, להתגנב לחנות התקליטים אלגרו בשנקין, החנות של אביטל המהממת, להוריד אספרסו קצר, סיגריה קאמל בקיוסק שממול, לחטוף חצי כריך אבוקדו אצל אריה ורוטי, ואז לעשות סיבוב בחנות. ובכאילו, כאילו באנו לחפש איזה תקליט של שלום חנוך שכל כך הרצנו, היינו מקפיצים לקדמת המדף את כל התקליטים שלי, כדי שמי שייכנס יראה אותנו ראשונים. באחד הבקרים האלו ראיתי את שלום חנוך באלגרו. קפאתי על מקומי, הוא מדפדף ומסתכל על האלבום הראשון שלי, ואומר לי בקולו הרגוע, יתאים לך לעשות איזה קאבר גרסת כיסוי לשחק אותה גלגל אותה שלי? ואז תקפיצי גם את התקליט הזה קדימה לתחילת המדף. הלוואי שהיה לי חצי מהאומץ והחוצפה שלך. את יום הולדתך היום כתבתי בזמן אחד המבצעים שהיו בעוטף עזה ובקורונה. הוא עדיין מתכתב לי עם הרצון הזה באמת לברך מישהו שאתה אוהב ושיש לו יום הולדת. והחודש, בדיוק הופעתי ביישובי העוטף, ניר עקיבא, נתיב העשרה, בפאב של מיכה ביטון, תלמי אליהו, שדה ניצן, וכשאני כותבת את השורות האלו, מתחיל מבצע עלות השחר, ואני נזכרת ומודה כל כך לשלום על השיר הזה הולך נגד הרוח, שהביא לנו את המשפט האופטימי הנצחי, תמיד הכי חשוך לפני עלות השחר. אל תשכחו לברך באמת את מי שאתם אוהבים. כשבחוץ מלחמה וקולות מרומה, אתה בא אליי. אם אחצה את העיר שוב בגשם סוחף, תחכה לי. כשבחוץ מלחמה וקולות מרומה, אתה בא אליי. שיר מספר 8, ככה פשוט. ואני הילדה שנשארת תמיד רעבה וסבעה מפירורי אהבה, ואתה חיית כאילו מחר, כאילו מחר תמות ומתת, כאילו תחיה שוב מחר, ככה פשוט. כדי להקשיב לככה פשוט צריך לקחת בחשבון שכל המשפחה שלי בדרך זו או אחרת קיבלה את המוזיקה מאבא שלי. תומר ויאלי שלי, שון של בילי אחותי, בכולם המוזיקה בחרה, וכולם בחרו בה,
איש איש, בדרכו היפה. את ככה פשוט התחלתי לכתוב על מיטת הרס הדווי של אבא שלי. ב-17.8.2016, בית חולים מאיר, כשעה לפני שאבא עלה למעלה לשמיים, ונפרד מאיתנו בטו באב, איש השירים שלי. מנהל בית החולים אמר לי, תיפרדי, אבא נמצא על פי המונחים הרפואיים בהקטיק שוק, קריסת מערכות בעברית, אבל אני ראיתי את עין שמאל שלו בוכה, וחיוכו בצד ימין על שפתיו היה כתמיד. שתי מתנות שקיבל כילד עולה חדש מריגה כשחלה בשיתוק הפוליו. אבא שלי עלה עם הסבים שלי, הוריו, חיים ופנינה, כשברחו מהנאצים בריגה, ובחרו להשתכן ברחובות עיר הפועלים בשנת 39, כשהיה בן 5 בלבד. הסתכלתי עליו, אבא נראה שלב, נינוח, כאילו עצם עיניו לרגע אולי להלחין עוד שיר אחרון. הרגשתי צורך אז ללחוש לו דברים שלא ידע עליי. בעיקר, רציתי שילך לעולמו בשקט יחסי, ולא בדאגה, כפי שאופיינו שנותיו הרבות האחרונות. מנהל בית החולים אמר לי, הוא כבר לא איתנו. מה שאת רואה זה רפלקסים של הגוף, לא חיוך ולא דמעה. אבל אני כבר כתבתי בראשי את השורות. ניסיתי לספר לך לפני שהמסך ירד, הוא שבאמת אוהב, זה ששלי עכשיו, אולי לא בוחר בי, בסוף מתמסר לי, ככה פשוט. אבא שלי בכה בעין שמאל וחייך אליי בצד ימין, ואני חושבת שהוא כן שמע אותי. חזרתי לנגן פסנתר אחרי 15 שנה שלא נגעתי בכלי האהוב שקנה לי. ימים ספורים אחרי מותו, הלחנתי את השיר הזה ככה פשוט, במקצב שמעולם לא ידעתי שיש בתוכי. שש מיניות, אני, הרי כל שיר שכתבתי עד היום היה תמיד במקצב רוק, 4/4. הבנתי שמאחורי כל שיר, מעטה ובכלל, תמיד יהיה את הסיפור שלו. חיפשתי משהו ממאות השעות המוקלטות שאבא שלי השאיר מאחוריו, שימחיש את המוטו עליו גדלתי. כשאתה כותב, אתה לעולם לא יודע איזה נתיב השיר שלך יבחר לו. מתוך התוכנית מוסף המוספים, אבא מספר לדן מרגלית על השיר כמו צמח בר בשנת 2006. בסך הכל, כשאתה כותב אותם, אתה לעולם, לא אני ולא מלחינים אחרים, יודעים איזה נתיב השיר יבחר לו. בחר אחד. כמו צמח בר. וואו. מה הסיפור של צמח בר? הסיפור של צמח בר הוא הסיפור של אותה נערה שהסתובבה בקיבוץ, ולילה אחד נעמי פרנקל תפסה אותה, מסתובבת בליל גשם סוחף, דיבבה אותה, והילדה סיפרה לה את הסיפור האמיתי, וזה הספר. ועד היום אנחנו אגב לא יודעים איפה היא. אני חושבת שכאן נניח לדברים הידועים והפחות, זה גדול אפילו עליי. ואשים כאן את השיר הזה, ככה פשוט. ככה פשוט, ככה פשוט, באמצע הקיץ. שיר מספר 9, שביל הקקאו. זה רק השנים שחלפו, לא אנחנו חלפנו. זה רק הימים שעברו, לא אנחנו עברנו. נולדתי בבית אלפא, קיבוצי האהוב, ביתי הראשון בעולם למרגלות הגלבוע, קיבוץ בן 100 שנה. אשר בעמק ישראל, העמק היפה ביקום. המעגליות שממנה אני יוצא טובה, מהמקום הפסטורלי הזה, שיצר בי רעש פנימי כל כך עמוק, חוזרת אליי, בעיקר כשאני כותבת שירים חדשים. לא מזמן, שוחחתי עם הגננת שלי, זיו אורי, מגן נרקיס. היא סיפרה שהייתי ילדה מתבודדת, כזו שמדברת עם אבנים ומשוחחת עם השיחים, זה עיקה בי. פתח לי זיכרונות שלא רציתי לזכור. היא אמרה שכשהיו עושים פיתות בטבון, בחצר הגן, הייתי נשארת אחרי כל הילדים, מכינה מהבצק עד החתיכה האחרונה, ורק אז הולכת, כשלא היה שם כבר אף אחד. בשביל להקשיב לשביל הקקאו, צריך להבין מה זה לגדול ליד הר ענק, הר הגלבוע. קראנו לו ההר ששמר,
אבל לפני שהיינו נרדמים, היינו שומעים את התנים מייללים מתוך הלילה, ופחדנו מהם כל כך. היינו צועקים לרמקול הקטן שבתקרה, שומרת לילה! ושנקה הייתה מגיעה בריצה, מהירה עם פנס קטן, רואה שכולנו מחוסות במיטות הקטנות שלנו, ואומרת, בנות, אל תפחדו, ההר שומר עליכן. תסתכלו דרך הטריס, הוא עומד איתן ומוצק. לכו לישון, חלומות פז. בחורף, כשהיה מגיע הגשם הגדול, השביל התלול על הגלבוע היה מתכסם מפלי גשם אדירים וגועשים, חומים בצבע קקאו. זיווה הייתה לוקחת אותנו עם כוסות מפלסטיק בצבע תכלת ואומרת, ילדים, תעמדו מתחת, תנו לכוס להתמלא בקקאו. שביל הקקאו זה הגלבוע, שבחורף זורמים בו, שיש גשמים חזקים, אז באותו ואדי, שלמרגלותיו בנו את האוהלים הראשונים, גם של בית אלפא וגם של חפציבה, ושם זורם, הוואדי זורם בחורף בעוצמה אדירה, וצבע המים הוא של קקאו, של שוקו. מדהים. לכן קוראים לזה ואדי קקאו, או שביל הקקאו. אבל הוא לא באמת שיר רק על שביל הקקאו. הוא שיר על הרגע הזה שאתם חוזרים אל השביל, שהרגליים שלכם פסעו, הלכו, רצו עליו בילדותכם, ואתם מבינים שאתם לא חלפתם, זה רק השנים שחלפו. להקלטות בסטודיו הנגב, רגע לפני שנכנסת 2022, חדר ההקלטות הקסום של ג'אנגו אחליבי, ביום חורפי מטורף עם גשם שלא הפסיק לרדת, הזמנתי את שם טוב לוי, שכני המוכשר ואהוב מהדר יוסף, לנגן בחליל האגדי שלו. בחוץ, דרך החלונות, ראיתי חנוכיות מוארות והתחלנו להקליט. איכשהו, החיים השתנו כל כך בעולם וכאן, ובבועת האולפן עם כוס קפה שחור, רותח ומתוק, כמו הקפה של הפעם, שם טוב לוי יושב ומספר לנו על היום הראשון בו פגש את אריק איינשטיין, והזמן עצר לי מלכת. הנה, האושר כבר כאן, חשבתי לעצמי בשקט, בתוכי. שביל הקקאו יקעש, כשהגשם יגיע חזק, וההר ששמר עליי אז, יעמוד איתן ומוצק. שיר מספר 10, העיניים של עיניו. העיניים של עיניו צחקו בין טלטלי זהב, שמרו את הסוד שלה היטב. חיוך שקט על הפנים, צלקות שלא רואים, ואיזה שם יפה. גלעד שלום. אני רוצה הפסקה כדי שאוכל לחשוב בשקט ולנשום. כעסת עליי אתמול, האשמת אותי ברוע ובקרירות, וחשדת שיש לי מישהו אחר. האשמת אותי בהשתגעות שלך. כל דבר קטן שאני אעשה ולא אמצא חן בעיניך, אני אחטוף מכות וכללות. כל פעם שאני ארים קצת את הראש, תיתן לי בום עליו, לא רוצה חיים כאלה. נעשיתי סמרטוט. כל פעם שדרכת עליי והשפלת אותי, כל ריב ויתרתי בסוף ונשארתי מתוך אמונה שלמה שזה לא יחזור שוב. מבחינתי, כרגע, לא עוד. כן, אני רוצה ללכת הביתה. גם אני רוצה לנוח כבר. אבל דרך העיניים שלך נהפכתי לאפס מאופס. כזאת אני, ותקבל אותי ככה, או שלא. אמנם אני כנועה ונהפכתי סמרטוט, אבל מאתמול החלטתי, לא עוד. צריך גם ללמוד להקשיב ולשמוע מה שהשני אומר. אלו היו קטעים מתוך מכתבה האחרון של עיניו רוגל, חיילת יפהפייה, שנרצחה לפני 31 שנה. 20 לראשון 1991, לפנות בוקר, פילחה את השקט הפסטורלי של קיבוץ שער הגולן, אשר על שפת הכינרת, יריעה אחת נוראית, ששינתה מאז את עולמם של משפחת רוגל, תא משפחתי
מקסים ואוהב. נורית האימא, יעל וזוהר האחיות, הלוויות, נשארו כדי לספר על הרצח הנוראי של עינב רוגל, אז חיילת יפהפייה, טלטלי זהב, עיניים מדברות וזוועה שהתרחשה מתחת לפני השטח. עינב, כמו אלפי נשים אחרות, לא צעקה את צעקתה בכל רם מספיק כדי שהרצח הזה יימנע. בקיץ 21 פנו אליי שלושת הנשים המדהימות האלו וביקשו שיהיה לפה למספרת של המקרה הנוראי הזה. אלעד שודלר כתב, הלחין והפיק בכל כך הרבה יופי, כמעט בפסטורליות, את שאני לא הצלחתי. יצא מתוכי רק זעם ודם מבין האצבעות כשניסיתי. אולי אלעד הצליח אפילו להנציח, אפשר לומר, כי לפעמים, כדי שצעקה תשמע באמת, ושהציבור יוכל לשמוע אותה, נדרש לעטוף אותה בכתובת נכונה וברורה, כזו שאפשר להגיע אליה. השיר והקליפ קוראי הלב הפכו למסמך מעורר, שעשרות אלפי נשים ואנשים שומעים מדי לילה על כל במה אפשרית בישראל ובעולם. הצלילים השנסיונים של משה לוי בהמונד, עידית מינצר בפלוג, חצוצרה וקרן יער, מהדהדים ביופיים את צעקתה של עינב ואת סיפורה הלאה. יש לכולנו תפקיד ברור להעביר את המסר. די לאלימות נגד נשים, די לרצח בתוך המשפחה, די, כי כל כך מעט השתנה. לא ידעתי מי לדבר, בבית לא יכלו לתאר, מרוב בושה לא רצית לספר, אמרת שזה משהו אחר. שיר מספר 11, מותק. ניפגש שוב כששוב ניפגש. מותק, כשסיבה תזרוק בראשך והקרקע תרעיד את ביתך, החיים יעברו כה מהר, יעברו כה מהר. רכבות, 1995, 96, 97, היו שנים בהן נסעתי פתאום להופיע הרבה באירופה. היה לי בשוויץ אמרגן יהודי מקסים בשם סידני וייל, שנפטר מקורונה שנה שעברה. בלילה של 4/11/95, כשרבי נרצח, אני משחקת במחזמר גריז בתפקיד ריזו הקשוחה, כששלוש יריות שינו לעד את עולמנו. בבוקר הבא אני עולה על טיסת אל על לציריך, מלון קטן מונטנה הוטל, לשיר בבת מצווה. סידני קרא לי. סופת שלגים, גשמים. אני צמודה ל-CNN, רואה את נועה ארצי מספידה את סבא שלה בקריינות בשוויצרית. אני אכולת עצבים. דמיינו עולם בלי פלאפונים, בלי פייסבוק, בלי אינטרנט. פקידת קבלה עולה לחדר שלי ואומרת לי באנגלית עילגת. יש לך טלפון מדן שילון. תעני. בקו השני, דן שואל מתי את חוזרת. הוא רוצה אותי למעגל, לשיר את צמח בר ולספר על רבין. אני עונה לו שיש לי עוד הופעה בעוד שבוע. באיזה מועדון קטנטן בציריך. אני מבטיחה לו שכשאחזור אגיע. מה אני עושה שבוע בציריך? לא רוצה לעשות כלום. רק בוכה, רואה CNN כל היום. מחליטה לנסוע לפריז. במקום טיסה של 2.5 שעות, אני קונה כרטיס לרכבת של 3 ימים. רכבת מיוחדת שנקראת Magic Tour. זו רכבת שחוצה את כל אירופה. בסוף, היא גם הגיעה לפריז. אני מתאהבת בתא הפיצי שקיבלתי. ממקמת בו את מעט הציוד שלי, ובשטף בלתי פוסק, מתחילה לכתוב ולהלחין. אלו היו 3 ימי מסע מופלא ומהמם, שברובו בהיתי בנופים המרהיבים מחלון מסעדת רכבת עם אוזניות, המון כוסות אספרסו, סיגריות בתא שמותר לעשן בו, שומעת מוזיקה, מדמיינת שככה אני חיה, נוסעת את כל אירופה. תא צמוד אליי אני שומעת צלילי גיטרה אקוסטית. מוזיקאי אנגלי מקסים, צעיר ממני בכמה שנים, מנגן ושר. אני שרה איתו, ומעבירה איתו את הימים האלה, במציאות מדומה של זמרת בלוז ורוק שממשיכה איתו מכאן והלאה. הוא מבקש שישאר, שמשיך איתו את הדרך, אולי גם את החיים. מציע שנהפוך למופע משותף כזה, שנופיע ברכבות התחתיות בלונדון ובפריז,
הוא אומר שהוא מכיר כמה בעלי מועדונים שלא שמעו הרבה זמן זמרת עם קול כמו שלי. אני מספרת לו שיש לי חיים שלמים בישראל, ששם כבר הוצאתי 4 אלבומים, ושאני ממש מוכרת, ויש לי ילד מדהים בשם תומר, שהוא כבר בן 5, ואני מגדלת אותו בנפרד מאבא שלו, וששום דבר בעולם לא יפריד אותי ממנו. אני שרה איתו את אריטה פרנקלין, Natural Woman, אנשים מהרכבת מוחאים לנו כפיים, וזורקים לנו כסף בקש של הגיטרה שלו. ירדנו בפריז, עמדנו מחובקים בגשם השוטף, שגם שם לא הפסיק לרדת. לחשתי לו באוזן, I'll meet you, when I'll meet you again. ניפגש שוב, כששוב ניפגש. ניפגש שוב, כששוב ניפגש. שיר מספר 12, עד שתקום. כשאתה ישן, אני שומרת לך על היקום עד שתקום. כמעט והגענו לסוף האלבום העשירי שלי. אני עד היום לא כל כך יודעת למה ג'אנגו הסכים להקליט איתי את השיר האחר והקסום הזה, עד שתקום. בעצם, האלבום כבר היה גמור. יש עוד שירים שלא נכנסו. תמיד זה ככה. הם יעברו איתי הלאה או שלא. היה בי איזה צורך קטן לסכם גם לעצמי את בועת הזמן הזה, כמו להיכנס שוב לרגע, לחדר ילדותי או לחדרם של תומר ויאלי שלי, כשהיו תינוקות, ולהיזכר ממקום אחר בלילות ללא שינה. הקורונה שינתה המון. כל הרגלי השינה שלי היו במערבולת. פתאום לא היו ימים ולא היו לילות, כמו מין חופש אחד ארוך כזה. כל אחד עושה את הסיכומים שלו, אני בטוחה שגם אתם. לי אישית הייתה תחושה שנשים הפכו להיות יותר מרכזיות בתקופה הזו. קצת כמו אמהות של העולם, המושג בית, חדר, ארוחות, שיחות, בתי קפה נטושים, מועדונים סגורים, שיטוטים בערים סגורות, השפיעו עליי בצורה בלתי רגילה. לפעמים היה כל כך שקט, שאמרתי לנמי, מנהלת ההפקה שלי וחברתי הכל כך טובה, זו המשמרת שלנו, נשאר ערות, עד שהבוקר יגיע, עד שנקום, ואז נבוא שוב, נפתח את המשרד, ונמציא כל יום משהו חדש. נצא להופיע בחצרות, נעשה דברים מרגשים. וכך, השירים נערמו, התחושות התגבשו, המשכנו להקליט כל הזמן. וקרו דברים קסומים. אני מייחלת שאת ההרגשה הזו נשמר בתוכנו, שנדע שוב להרגיש את הזמן נמרח לו בעצלתיים, ולא נמהר כל כך להספיק את כל המשימות. כשאני כותבת בבית שירים, אין לי מכונות תופים או תוכנות מוזיקה. רציתי משהו שיסמן את פעימות הלב. לקחתי מיקרופון פשוט, דפקתי עליו באצבעותיי. ככה, את הקצב, הקלטתי בסלולר שלי, ושרתי. כשהבאתי את השיר לג'אנגו, הוא אמר לי, איך הקלטת את זה? זה יפה מאוד. ידעתי שהשיר הזה ייכנס ויסגור את האלבום. לאט לאט השינה שלי תחזור, וגם השלווה. אולי לפעמים יותר, אולי פחות. עד שנקום. עד שבאמת שוב נקום. בבוקר עם בור השמש הטובה נעלמים המלאכים. הם השאירו געגועים ואהבה עם בו השמש הטובה. עד שאקום, עד שתקום, עד שנקום, עד שתקום. שיר מספר 13, כל שנה ביוני, רפ חצות. בעשירי ליוני השנה, עליתי, אחרי לא מעט שנים של סיבובים אקוסטיים אינטימיים, עם מופע חשמלי, להקה, מופע חגיגי בתיאטרון תמונה. לילה לפני, כתבתי את כל שנה ביוני, טקסט בועט שיצא מתוכי ב5 דקות. לא מבריאה מאלכוהול ולא נגמלת מסמים. הציעו לי את האח הגדול סלבס בשביל 500,000 שקלים.
כולם יכירו אותך שוב, אפילו הדור של הילדים. סירבתי בנימוס והמשכתי בדרכים. ובמונית הערב בדרך לתמונה, אמר לי הנהג, סי היימן, לאן שוב נעלמת? הפסקת לשיר או להקליט? למה את לא מוציאה איזה תקליט? או דואט עם נועה קירל או שלמה ארצי, זה על בליינד יהיה להגיד. ולמה את לא מתראיינת ומספרת על הקשיים? כל האומנים עשו את זה בקורונה ובחו על הכספים. לא היית חולה, לא התגרשת, לא יצאת מהארון, לא מת לך אף אחד, לא היית בבית חולים. לכי לדנה וייס, ספרי על זה, תהי בעניינים. אין מצב שגלגלץ לא ישימו אותך בפלייליסט אם תספרי על החיים והקשיים. חשבתי לענות לו וחסכתי את הכוחות. בדיוק הגעתי ושילמתי וראיתי את האורות. ואת הקהל שלי עומד בתור מואר ומאושר. אז עניתי שאני רצה קדימה, ממשיכה לי בדרכי, ושבספטמבר כנראה אשיק פה את האלבום העשירי. והכי חשוב לי בסוף זה שהעזתי שוב להיות, והשארתי מאחוריי את כל המחלות. ושכל שנה ביוני קוראים לי שוב דברים טובים. הנה, עובדה, עובדה שאני צודקת. אתם כולכם, כולכם עדים. לילה טוב, להתראות בקרוב. בקרוב אגיע רחוק. בנובמבר 17 וגם 18 אפקוד שוב את תמונה להשיק את האלבום העשירי. זה ששמעתם שני צדדים ממנו עכשיו, עם הסיפורים ואנשים שמאחוריו. פעם היו עטיפות לתקליטים ואינסרטים, שם הייתי כותבת תודה ארוכה לכולם. היום כמעט ואין איך ואיפה להגיד תודה, אז תרשו לי. האלבום הזה הוקלט בנגב 4, באייסקרים סטודיו, באולפני ביאליק, הוא הוקלט על ידי קובי ויטמן, יוסי פרץ, ליה גדמיש, מיקס ומאסטרינג רונן הלל. ניגנו באהבה וכישרון אינסופיים באלבום הזה, ג'אנגו, אלעד שודלר, אלון הלל, אסף רייז, משה לוי, זוהר גינסבורג, עידית מינצר, שם טוב לוי, אבנר קלמר, וגם אני ניגנתי קצת. תודה לבית אימן הפקות, לנמי וסיני אהוביי. זה אחד האלבומים היחידים שלי שאין בו מפוחית. אז בואו ניתן לה לנסר את הלילה כשתבואו לתיאטרון תמונה.